Hayam yang gue, hayam yang gue, hayam dunia gue. Hayam yang gue, hayam yang gue, hayam yang gue, ביאר מזמין את אבא ומלאני מזמינה את אבא והילדים חמודים. וואו, זה בעיה. זה בעיה כל הקטע הזה. אולי אפשר להפעיל אותו על כך? לא, מה פתאום. טוב, אמא, תעשייה. אני לא יודעת. טוב, בגוד בגוד חמודים. את עם אבא. מה זה את עם אבא? אני מסביר לך שאיר אבא זה בעיה, את אומרת לי את עם אבא. אני אצלם ואתה תהיה עם אבא. מי? לא, לכי, מה לך תצלמי? מה תצלמי? עכשיו אני אעביר לך קורס בצילום. טוב. אבל זה... טוב, לא יש שום תיעוד לזה. הנה, אבא, שאבא? תשימי מה, תשימי מה, אני אחסה אחר כך, אני חייב לך אחד. אני בחתונה שלך, אני חייב לך אחד. רגע. אמיתי, אתה לא אומר לילדים איפה לשבת.